אני הרבה שעות בטיק טוק, בלילה בעיקר, במיטה עם חברים לפעמים גם יושב. יושבים, רואים סרטונים ביחד, צוחקים. הבעיה במסך הטלפון אצל ילדים ובני נוער, בעיקר בימי החופש, כבר הפכה מזמן להרגל. גם איתי לא יוצא דופן בעניין הזה. טיק טוק זה הדבר הראשון שאני נכנס אליו בטלפון, שמשעמם. יצא לי כמה פעמים שנכנסתי לראות איזה סרטון אחד, שתיים, ועברה איזה שעה, שעתיים. בתחילת החודש, 13 מדינות בארצות הברית טבעו את טיק טוק. הטענה המרכזית, הרשת החברתית הסינית פוגעת נפשית בילדים ובני נוער. TikTok has intentionally and deliberately manipulated and hurt knowingly young people. זו לא הפעם הראשונה שעולות טענות קשות נגד ענקית המדיה החברתית. מחקרים כבר מצאו בעבר קשר ישיר בין דיכאון, לחץ, התמכרות ובעיות דימוי גוף אצל בני נוער לרשתות החברתיות. TikTok יש להם אלגוריתם מאוד מתוחכם, הוא גם מהר מאוד מזהה מה העדפות שלך, ולאט לאט ממלא לך את הפיד בעדפות האלה, ומעצב את תפיסת עולמך. אתה רואה המון פעמים לפעמים איזה מישהו נורא שרירי שמצליח, ובן אדם, ופתאום מישהו נורא רזה, ופתאום זה נראה יותר טוב וזה, וזה יכול לגרום לדימוי גוף שלילי. במקרה של איתי, גם הוא כמו רבים נגילו, אלא סרטון שלו רוקד בטיק טוק, זכה למאות אלפי צפיות, אבל גם ספג תגובות קשות. לפני 3 שנים העליתי סרטון שלי סתם בכנרת רוקד, ורוב התגובות שם היו תגובות לא משהו, הרבה כללות, אמירות על המשקל שלי. היום כבר הצליח להתגבר על זה, בעיקר בעזרת הרבה חיזוקים מהמשפחה. בהתחלה לא קראתי אותה תגובות. הבן אדם שיכול להגיב לך פתאום קוראים לו יוזר 1234. אתה לא יכול לדעת מי הוא, מה הוא וזה, ואין אותו אומץ לכתוב את התגובה הזאת במציאות פנים מול פנים. אם היה ראה אותי פנים מול פנים, עושה את אותו דבר, הוא לא היה אומר את זה. אני ורוב יש לי פחות מעלים סרטונים היום. אז טיק טוק היא הרשת הכי ממכרת מכל הרשתות החברתיות, בגלל שהיא מביאה לנו בדיוק את התוכן הזה שאנחנו מאוד מאוד רוצים לצרוך. זה גורם לנו לעונג ולעלייה של דופמין, ובגלל זה זה כל כך ממכר. את שנל בת ה-14 היה אפשר לראות מספרת בדיוק את הדברים האלה בסדרה זמן מסך ששודרה בכאן 11. אני קמה, ישר בודקת את התודעות, אני מסיימת בית ספר, אני עם הטלפון, הולכת לאכול, אני עם הטלפון. מרוב שאני כל כך הרבה בטלפון, זה קודם כל עושה כאב ראש מאוד, זה נורא עושה כאב ראש, וגם חרדות. אם את מעלה, אז פשוט מחכה ללייקים, צפיות, תגובות, ואת מפחדת שיהיה תגובות רעות. שלא כמו ברשתות החברתיות האחרות, בטיק טוק הסרטונים יכולים להגיע לכל אחד, אלא אם כן הגדרתם אחרת. וזו גם המטרה, כמה שיותר חשיפה, אפילו אם אין לכם המון עוקבים. יש בטיק טוק דברים טובים, דברים רעים. שאלה למה אתה מתייחס, למה אתה מסתכל. עד שהתבררו התביעות בארצות הברית, יידרש עוד זמן רב. בינתיים ממליצים המומחים על ההורים לפקח כמה שיותר, ולהוריד את המינון בצריכת התוכן ברשתות החברתיות.